יאללה שמעון, בוא נעמיס את הכספת. ככה, השקה פועלת ותכף המשטרה תבוא ותעצור את שנינו בלי כחל וסרק. מה זה כחל וסרק? אסוף אותך עברית עכשיו, בוא נתחפף. גם ככה אני שומע עכשיו את הסירנות ויש לי 2 על תנאי עוד מהשוד הקודם. ולא בזין שלי לשבת מאחורי סורג ובריח. אני לא זז מפה עד שאתה לא אומר לי מה זה סורג ובריח. תשמע, אם אתה לא מתחיל להזיז את התחת שלך, אני תוקע לך כדור בבטן. למה היום המשטרה באה ותופסת אותנו פה, אני נכנס 4 שנים מינימום בפנים. חבל על עצמם של שנינו, רחמן על עצמם. לא אכפת לי מהמשטרה. אני לא זז מפה עד שאתה לא אומר לי מה זה כל המילים האלה. שמע שמעון, חברים והכל, אבל אם אתה לא מתחיל לזוז, אני משחרר לך פה ירייה ישר לתוך הבטן. והפעם הבאה שתשאל שאלות כאלה יהיה בלוויה שלך. ודי לחכים הברמיזה. מה זה חכים הברמיזה? ואני לא שמחו לך והתלו לה. מה זה חוכה והתלו לה?